התחברתי לאסף, הוא הגיע לפה כמה פעמים, נתן לנו הרגשה טובה, תחושה טובה, אחד משלנו, וזה הביא אותי לסגור את העסקה. התחלנו את הבירור הראשוני, אסף הגיע לפה, הציג לנו את כל האופציות. אחרי זה התקדמנו עם הזמנה, הוא הגיע לפה, עשה מדידות. הכל היה בצורה מסודרת, הכל היה בצורה מחושבת, וביצענו את ההזמנה, הסחורה הגיעה, וברוך השם, הכל פה. המושבים מאוד נוחים, אנשים נהנים, אנשים מרוצים, אנשים מחייכים כשיושבים על המושבים, וזה הכי חשוב.